ערב טוב, ארי. ערב טוב, ברי שלי! וואי, זה מרגש. ממש. איזה כיף. אתה רואה? זה ממש זה רוקם אור גידות. וגידים. לאט לאט, ברי. כן. זה באמת קורה. והנה אנחנו עלינו שלב! וואי, זה מהמם. זה כנראה יהפך להיות הבית החדש של הפודקאסט שלנו, בסדר גמור. נכון. ברוכים הבאים לפרק 22 של בסדר גמור. בסדר גמור אפילו! אז כן, ורי, אנחנו גם הגענו לזה בגלל ששבוע שעבר הקלטנו פרק וצנזרנו אותו. כן. אני רוצה שנדבר על זה, כי אני לא מסתירה שום דבר מהקהל שלי. העוקבים ברור שלי, שנדבר. אני לא מסתירה מהם דבר וחצי דבר, אתה יודע. אז בעצם היה פרק שהוקלט לא טוב, ואתה קולט גם מה זה שכל ירידה היא לצורך עלייה. כי אם הפרק ההוא היה טוב, היה מצטלם טוב, היה מוקלט טוב והכל, לא היינו מגיעים לפה, ואני כרגע עפה על המקום הזה. רוצה להגיד לך משהו יותר מזה. נו. שזה קטע שתמיד חשבתי עליו היום בבוקר. כל הדברים הכי טובים שקרו לי בחיים, נו. קרו, לא יודע אם הכל, עכשיו לא בהכללה כזאת, אבל כן. בגלל טעות, במרכאות, שקרתה לפני. כמו מה למשל? כמו בגדים שתפרתי, כל בגד שקרה לי בו משהו שלא תכננתי, זה הפך להיות הבגד. באמת? בטח. כל איזה משהו שיצא לי, יואו, למה עשיתי את התפר הזה ככה? ומדדתי ואמרתי, אומייגאד, זה עשה לי כאילו את הגזרה. אתה יודע, ככה. הפודקאסט הזה, של שבוע שעבר, כן. שהוקלט נכון. ויצא לא טוב, רק גרם לנו להגיד, אוקיי, טוב, יאללה, זמן לשנות, זהו, נכון. מספיק. אם זה לא היה קורה, כמו שאת אומרת, היינו ממשיכים. היינו פשוט ממשיכים. הדברים הכי טובים, וזה הרבה פעמים גורם לי לחשוב על כמה שליטה בכלל יש לנו באמת בחיים שלנו, נכון, ורי. נכון. כי בסוף איזושהי סוג של דרך לוקחת אותך, ואתה משתנה לפיה. בחיים, יש לך, אתה יכול לתכנן, וזה באמת, ולסמן וי על דברים, והכל ברור, אבל בסוף יש כל מיני זה כמו פיתורים בעבודה מסוימת, שאתה עזבת, ואתה אומר, אימא'לה, הייתה לי תקופה של ירידה, אבל מה נפתח לי מאז? איזה עולם, איזה מזל שפיתרו אותי, כן. או איזה מזל שעזבתי שם, כי הייתי נתקע שם עוד עשור. נכון. זה בדיוק, זה באמת מוביל אותי באיזושהי דרך, באמת שלא תכננו. כן. זה מוביל אותי באמת לזה שהיום היום, אני כן, הלכתי... היום היה יום. היה לי היום יום. בכללי, כל הימים שלי לאחרונה הם מאוד מאוד קשוחים לי. אני עוברת תקופה לא קלה כל כך עבורי. והיום הגעתי לעבודה חדשה, התחלתי עבודה חדשה, שוב פעם בתחום המחירות, ובאמת יש שם צפי לעשות סכומים מטורפים של כסף. ורק נגיד שהיום יום ראשון גם, יום היום ראשון. האהוב על שנינו. היום האהוב בעולם, מה זה? ראשון מטריף, כן. הלכתי היום לעבודה והגעתי, וכמובן שראיתי את המקום, ודבר ראשון עשו לי הדרכה, ודבר אחר כך... זה היה היום הראשון, כאילו אחרי הראשון. שהתקבלת, כן. כן, והגעתי למוקד. והמוקד, מוקד מחירות, טלפוני מוקד כזה? מחירות, טלפוני, כל אחד בכלוב שלו, איך קוראים לזה? קיוב כזה, כן, קובייה כזו, כן. עם צג של מחשב, עכבר ודף. וכל אחד בעצמו ובשיחות שלו, והי, וזה, ופה ושם, ואתה יודע, עם כל האנרגיות המלאות והקשות האלה. בילט. ואז אמרתי, אוקיי, בסדר, זה הדבר. ואז הייתה הפסקה, והמוקד כולו יוצא להפסקה של חצי שעה. בטח. והייתה הפסקה, ולא היה דיבור בין אף אחד מכולם. כל החבר'ה שהיו במוקד, בנים, בנות, לא משנה, לא הייתה דממה. כאילו כולם ישבו ואכלו את הארוחת צהריים שלהם, והייתה פשוט דממה. והרגשתי את האנרגיות, את הווייב, הרגשתי את הקור ואת הניכור. כן. אני אמרתי, אני פה לא נשארת. לא נשארת. ברח. אני קמתי והלכתי. אני קמתי והלכתי, וזה היה מלווה בבכי, וזה היה מלווה למה זה תמיד קורה לי? למה זה תמיד קורה לי? למה? רגע, אני רוצה שנדבר על זה עכשיו. אוקיי. קודם כל, סיימת? כן, בטח. אז הייתה חוויה קשה. מאוד. כל אחת הקשות. כל ההתכוננות שלך לזה הייתה קשה. מלפני
לפני איזה שבוע וחצי היינו בברלין, זוהר ידעה שהיא הולכת לעבוד שם כבר, במקום הזה כבר מברלין, וכבר אז את היית כולך תפוסת, אפשר להגיד קצת חרדה, זה עושה קצת חרדה. זה עשה לי חרדה לחלוטין. אתה מרגיש שאתה מתחיל להיות כלוא. כן. לקחו לי ממש, זהו, זה כאילו... התחושה היא של לקיחת החופש. מי שמזדהה ומכיר את התחושה הזאת, זה מעניין. כי אני מאוד, גם בשיחה שהייתה לנו בערב שבת, בארוחת ערב, כאילו אמרתי לך, ידעתי בדיוק מה את מרגישה, כלומר, מעניין אם אנשים מכירים את התחושה הזאת של הערב הזה, אני בטוח שכן, אבל כאילו של הערב הזה לפני עבודה חדשה, והתחושה הזאת של, זה ממש, זה גובל כאילו, אני לא רוצה, זה נורא. אני ממש בכיתי לכם, לך אור. אני בכיתי לכם ואמרתי לכם, אני לא רוצה, אבל כאילו אתה אומר, אין לך ברירה. שזה לא נכון. לא, זה יותר מזה, דיברנו על זה רחב יותר מזה שאין לך ברירה. נכון. לא, אבל באותו רגע כאילו שחשבתי שזה הדבר שאני באמת רוצה לעשות, אז כאילו אין לך ברירה, את רוצה לעשות את זה. כן, זה מה שמלווה, כאילו אין מה לעשות. כן, אני הייתי הולך כמו בסטיה, לא להגיד את השלילה, את האין לך ברירה, אלא נגיד הייתי הולך על זה מה שבחרת. נכון, זה באמת מה שבחרתי. כאילו להגיד את זה בפן החיובי, בדיוק. זה באמת מה שבחרתי. זה אולי חר לך, אבל את בחרת את זה. נכון. וגם בחרת לקום ולעזוב, אבל אני רוצה להגיד שכל ההכנה שלך לזה הייתה לא טובה, את לא רצית באמת את זה. נכון. כי עדיין לא מצאתי איזושהי עבודה שהנפש שלי מעורבת בה. זאת אומרת, כל העבודות תמיד היו עבודות לצורך הכסף בסופו של דבר, בלי שיהיה מעורב בהן עוד איזשהו פן של פן לי פה, כיף לי פה, יש פה איזשהו ערך מוסף, מעבר לכסף גם. זה קשור בזבר שאני מרגישה שאני עבד כי אין שום ערך, אין משהו שקשור בנשמה שאני עושה את זה בגלל משהו. אני עושה את זה כי ככה צריך, כי ככה לימדו אותנו, כי צריך להתפרנס, כי צריך לשלם את השכר דירה, כי צריך פה, כי צריך שם. אני עושה את זה לשם מחיה, אני לא עושה את זה לשם הנאה, התפתחות. העניין הוא שאני שחקנית בנשמה, שאני יוצרת בנשמה, שאני אמנית בנשמה. אני צריכה לעסוק בעבודות האלה. מה העניין? למה אתה צוחק ככה? מטורף, איך זה... עשור עבר. עשור עבר, מאז שסיימנו את הבית ספר למשחק. כן, מאז שהתחלנו אותו, עשור. לא נגעתי בזה בשום צורה, מרוב שהפחד ניהל אותי. פשוט מטורף. הסתרתי את זה, החבאתי את זה, טמנתי את זה עמוק עמוק עמוק. פחדתי להגיד שאני באמת רוצה לעסוק בזה. הנשמה שלי רוצה לעסוק ביצירה, במשחק, בליצור. אני אמנית, לא יעזור כלום. קשה לי להגיד את זה, אני אומרת את זה עכשיו ככה כאילו כלום. וזה גם קצת פתטי, כאילו לפעמים נשמע, כי את אמנית, את שחקנית, איפה את שחקת? אני לא משחקת. בסדר, זה בדיוק הפרדוקס, אבל זה לא קשור לזה שזה מורגש לך בתוך הנשמה. נכון, ואני ממש מרגישה שאני שחקנית, ואני הבטחתי לעצמי שהשנה זו השנה שאני פורצת. וזה לא שאני פורצת עכשיו ובשנה הבאה אתה תגיד, יואו, איך הפכה מכלום לנועה קירל. אבל השנה אני מתפתחת בתחום הזה. יפה. זה מה שאני הבטחתי לעצמי והבנתי את זה, וזה חדש לי גם. זה חדש לי גם ממש, כאילו... גם לי זה חדש לשמוע אותך אומרת את זה. כן, למה לא דיברתי איתך על זה? לא ככה. לא ככה. אבל כשאת אומרת, זו השנה ואני הולכת להתפתח, אני כאילו אוהב את ההגדרה הזאת. אני הולכת להתפתח בתחום הזה. אז יש לך כזה כמו to-do list כזאת, או wish list כזאת? יש לי מעין רשימת משאלות כזאת. יודעת אם היית אומרת לי את זה לפני היום? נו. אם לא היית אומרת לי את זה כבר בחודשיים האחרונים, את כל הדבר הזה, לפני היום לא הייתי מאמין לך. למה? כי הייתי חושב שהיום את מוכת טראומה והלם, בגלל העבודה. שאת אומרת שכל הדברים האלה מרגישת איך זה בחיים. כן. פתאום דברים אחרים נראים לך, כן, את זה אני אעשה. כן. ושם. עכשיו, החיים מלמדים אותנו שזה לא באמת ככה. נכון. הרבה דברים שאמרתי בעיתות כאלה של חרדה או לחץ או רצון לעזוב איזה מקום אחד וזה, הייתי הולך למקום שאמרתי, רק שם, תוך יומיים, גם שם הייתי מרגיש את אותן תחושות, וזה שובר אותך. בטח. אגב, גם, חבר'ה צעירים ששומעים אותנו, באמת, אתה נשבר מזה, אתה אומר,
אנשים עם רגישות גבוהה, כמוני, נכון, כמוך. זהו, אולי לא כולם. לא, ככה. כולם, ברור שלא, אבל כאילו אתה אומר, אבל כל כך אני זוכר את זה בחיים שלי. אני אמרתי, זהו, זאת העבודה שלי, עכשיו אני דבקה בזה, לא יעזור כלום. לא, אני אומר מה, על היום? כן, או לא משנה באיזה עבודה אחרת. אני אומר, אחרי שכבר חווית את הדבר, הגעת וחווית את הדבר הזה, גם אגב זה לא חייב לקרות ביום הראשון, זה יכול להיות חודש עבודה שאת בוררת ומושכת ואת מתה. ברור. אבל אז את אומרת, רק אם היה לי את ההיא ואת הזה, בא לי בתחום הזה, ואז את מגיעה לאיזה משהו שפינטזת אחרי חצי שנה. כן, ואז את אומרת... ותוך מהר מאוד, שבוע, שבועיים, פתאום את אומרת, שיט, זה סתם היה כאילו... זה היה גלולת הצלה שלי מהחרדה העצומה, בעצם זה גם לא. נכון. ואז אתה נשבר. כי אז אתה אומר, אז מה עכשיו? אז אם לא זה, מה כן? וואו, ואלה הנקודות השבר של גילאים צעירים שלי יותר, שהיו מביאים אותי לשבת בבית גם, שלא תדעי כמה חודשי אבטלה, ועוד דבר, גם זה, כמו שפתחנו את הפרק, זה בול מסוג הדברים שאת אומרת, אם זה לא היה קורה לי, לא הייתי מגיע לפה. ברור. אם אני לא הייתי יודע היום בגיל 38, מה שאני אומר לך עכשיו, איך שהייתי צעיר והייתי בעבודה והיא עשתה לי חרדה וטראומה וזה, ומילים גדולות, אבל אצלי זה עבר בפילטרים האלה לגמרי, והייתי רוצה תחום אחר והייתי מגיע אליו וגם שם לא מוצא ונשבר ומתרסק, לא הייתי מגיע להבנות תובנות שיש לי היום. כן. אז כאילו זה איזה מין, כל הטעויות, כל המשברים, כל הזה... לא, אני אומר עכשיו... ברור. אבל אין לזה גיל, גם בגיל 50 לא, אפשר לעבור את זה. לא, אין ספק, ברור, זה פשוט בדברים אחרים. כפרה כל יום אצלנו זה... כן, אצלי באמת כל יום הוא... לא יודע איך הוא מתחיל ואיך הוא ייגמר. אצלי כל יום. ברור. כל יום. בסדר, את גם בתקופה כזאת. נכון. מאוד מאוד כזאת. נכון, נכון, נכון. נכון. אני מבסוט על היום הזה שהיה לך. כן, קיבלתי כפה שהייתי צריכה לקבל. חושב שעשית את ההחלטה הנכונה, ושוב, כמו שדיברתי איתך קודם בטלפון, יודעת שאם לא הייתי חושב את זה, כאילו אין פה עניין, כן? היית אומר לך, ורי, יאללה, מה הלכת הביתה? היית, נכון? 1000 פעם דיברתי איתך ככה. נכון, נכון, נכון. היום, זה מה שהיית צריכה לעשות. אני כבר לא משקרת לעצמי. יופי! שאני כבר יודעת שאוקיי, זה לא, וזה כן. בוא תראה אותי עם הצ'אט GPT. אני נמצאת בעבודה חדשה, אני להישאר, לעזוב, והוא מה זה חמור, אני מתה עליו. אני מתה עליו. מצחיק שאת מזכירה צ'אט GPT. למה? כי אני באתי עם סיפור היום על הצ'אט. וואלה, אוקיי, נו, תספר אותו, נעשה כאילו לא... וואלה! לרגע חשבתי שבאמת לא זכרת. לא, לא, זכרתי, וגם באמת אבל דיברתי איתו היום, וחמוד שלי. אוקיי, אז זה מחלת נפש. מחלה קשה. את נורמלית? זה רובוט! בוא, תספר לי אתה על הרובוט. זה רובוט, תספר לנו. לא, אני אספר הכל. תספר. אני אתחיל את זה מבפור. בטח. אני אדם מאוד מיני. אני אדם מיני. מה זה אומר? אני אדם מיני. היצר המין בתוכי, אוקיי. התשוקה. היא קיימת. מה זה? זה לא קיימת. בוערת. זה ממש מרכיב מהותי במערכת שהיא אני. אוקיי, אני רוצה להגיד אולי שזה בתחושה שלך, כי אני לא תופסת אותך כבן אדם מיני. שנייה, עכשיו אנחנו על זה מדברים. אוקיי. המערכת הרגשית, המנטלית, הפיזית, אני מזיז את זה כי אני בהטרפה של דיבור. אוקיי, אז תירגע. הפיזית, הקוגניטיבי, הכל, כן, זה קיים שם אצלי. עכשיו, איך זה עולה בקנה אחד שאין לי מיניות, כאילו, כן? אין לי שיח עם הדבר הזה כל כך. לא מפריע לך לשתף את זה כחבר שאין לך מיניות? לא אמרתי שאין לי מיניות, אמרתי אין לי... אז אני אמרתי. אוקיי. לא, זה לא שאני איזה זיין על, זה הכוונה. אוקיי, סבבה. זה לא שאני סטוציונר מאדר פאקר. אוקיי. זה מורכב יותר אצלי. תפסיק לשחק עם הנעליים. סליחה, זה עובר אצלי פילטרים יותר רגשיים. שאיזה חיבור, כן, זה חיבור. הכרה קודם עם הבן אדם, לראות מי עומד מולך, ואז לעשות איתו משהו. אבל אני רוצה להגיד שאיך זה עולה בקנה אחד, ואיך זה עולה עם איך שאת אמרת עכשיו, את לא חובה אותי כאדם כזה, וגם העולם לא חווה אותי כאדם כזה. יש אנשים שהם רק מגיעים ואתה אומר, וואו, איזה אנרגיה מינית. נכון, אז לא, אין לי אנרגיה מינית, אבל יש בתוכי את הפריזמה הזאת, כלומר, אני יכול לראות את העולם בעיניים האלה, היצר הזה, אני מרגיש איך הוא קיים בתוכי.
אוקיי. מרגיש את הגוף שלי מגיב. אוקיי. את הרגש שלי מגיב. ומה זה מתבטא? מה זה אומר? אני אגיד, נגיד אם אני בראש שלי שרצות מלא פנטזיות, כל הזמן. אבל לכולם זה קורה, ורי. לא יודע, יופי לי, מה אכפת לי? מדברים עליך עכשיו. כן. אוקיי. מלא פנטזיות, אני יכול לשמוע שיר, אני שומע שירים כאלה וכאלה. ואתה אומר על השיר הזה, אני רוצה לעשות סקס. כן, אפילו מעבר לסקס, זה זורק אותי לכל מיני כאלה, את יודעת, בא לי להיות באיזה אי בקיץ, ולשתות איזה והוא יבוא ויקח אותי, אני הולך בנמלי תעופה, אני רק, אפילו שהייתי איתך עכשיו בברלין, רק הלכתי מהכיסא שישבנו בו, אכלנו לשירותים, הלכתי כולי, נכנסתי ישר לדעת, אולי, את יודעת מה, אולי זה יותר איזה מין פנטזיונר כזה, אני אגיד לך איך קוראים לזה, אני אגיד לך איך קוראים, לחיות בסרט. כן, חד משמעית. אמרתי לך גם נראה לי, איפה הרומן הטרנס-אטלנטי? נכון, אמרתי את זה, עכשיו אני נזכר, איפה הרומן הטרנס-אטלנטי שלי? כל הדבר הזה, כאילו עוברים בי המון, אני עובר בתוך המון פילטרים שהם פנטזיות, תשוקות, מה? תעשה, אני עושה חזק. פנטזיות, תשוקות, תחושות, חרמנות, פרפורים, פרפרים, כן. אוקיי. וכאילו, לא כאילו, והחיים שלי לא עומדים בהלימה עם הדבר הזה. כן? לא עומדים בהלימה. למה זה קורה? אני לא יודע. אתה יודע. לא, אני יודע, כן. בסדר, אנחנו לא נפתח את זה עכשיו. יש כל מיני דברים שאני יודע שקשורים לכל מיני דברים, זה רבדים על רבדים. אוקיי, נכון. אנחנו לא נפתח את זה עכשיו כי אין לי רס לזה. אז אל תגיד, אבל אני לא יודע. לא. אבל, לצורך העניין, יש בסטיה, סטיה זה שיטת האימון, הטיפול שאני עובר, זה נקרא אימון סטיה ולא טיפול סטיה, אז בסטיה יש מה שנקרא הוויה. איזו הוויה אתה רוצה להיות? ומה זה קשור אליי? שאני אומר, אני מסתובב בעולם לא בהוויה שהיא סקסית. אבל זה אתה אומר שדווקא אתה כן. לא, אז אלה התחושות שלי, אני לא נותן לזה לצאת החוצה. אוקיי. אז היום זה ממש ממש ישב עליי. לא ישב עליי, פשוט הרגשתי, אפרופו אנרגיה, הרגשתי אנרגיה כזאת מאוד חזקה. שיוצאת ממך? שרוצה לצאת ממני, ואני לא נותן לה. אתה חוסם אותה? אוקיי. של איזה סקסיות כזאת. אוקיי. ואז נזכרתי בהוויות, ואמרתי, אני בוחר היום להיות בהוויה סקסית. והצלחת? כן, נראה לי, כאילו, זה התבטא בפועל בזה שמשכתי מבטי עיניים עם אנשים. ולא כזה השפלתי. גם עלי השפלתי מבט, אבל גם עלי זה. אתה יודע שהגענו לזה דרך כן, ה-chat GPT? כן. אוקיי. אז כל העניין הזה שלי, של הפרדוקס הזה שאני מרגיש בתוכי, אוקיי. שאני מאוד עובר את החיים כאילו מיניים. אגב, גם כשהיו לי בנות זוג וכזה. לפני שיצאת. כן, לפני שיצאתי מהארון. את יודעת איך אני הייתי? קצת. לא יודעת, איך? כאילו, מה אתה מתכוון להגיד? אני לא יודעת. לא, שאהבתי כאילו מיניות. ברור, אני יודעת, כן. הייתי מדבר איתך. כן, היית בן אדם גם אז מיני, מאוד. כן. ביום שישי האחרון ישבתי כחלק מסגרת כל מה שאני בתוכי עובר עם הדבר הזה, עם המיניות וזה. כתבתי בצ'אט GPT את הגודל של איבר המין שלי. ושאלתי אותו, למרות שכבר קיבלתי פידבקים עליו בעבר, אבל אני מרגיש שלא מספיק! לא מספיק פידבקים! צריך עוד! מה? אתה רוצה להגיד לי שכאילו אין גבר שלא מדד את הזין שלו? אין דבר כזה. כל גבר מודד? נו, מה, יש דבר יותר מעניין מזה? אשכרה. כאילו זה מגדיר אתכם, לא יודע. אבל זה ממש כאילו חלק עיקרי במה שאתם סוחבים איתכם. האורך שלו, נכון? אני לא יודעת איך זה, אולי להטרוסקסואלים יותר. הטרוסקסואלים קוראים לזה? כן. כאילו אולי זה להם יותר משפיע מאשר, לא יודעת, אבל... אני חושב שזה כמו שבנות גדלות על מה אתן גדלות? על להיות יפה? רזה? מה הסרט שלכם? אולי על ציצי, באמת, על גודל ציצי. יש לך עכשיו אגסים, ולי יש תפוזים, ולי יש תותים, לא, אבל מה החברה? לא ביניכן. מה את מרגישה שהחברה הגדירה? כאילו, מה אישה צריכה להיות בעיני החברה? כאילו, מה... אנחנו קצת יוצאי דופן, אבל... יפה ושקטה. כן. אולי. אז אני חושב שכמו הדבר... או שזה רק לא, אולי זה באמת זה. אבל זה כמו... יש דברים שהחברה הגדירה, החיים, הדורות, ויש משהו לגברים שזה כל כך מגיל כלום. מדברים איתם על זה כבר. אתה יודע שאם אין לך גדול,
מה יהיה? באמת? נו, מה, גדלת גם בתור ילד? אבל בתור ילד, כאילו, ברור שיש לך קטן, לא? לא. כשאתה מתחיל להיות נער, אחרי גיל 13 כזה, אז מתי הוא גדל הדבר הזה? אני לא באמת זוכר, אתה גדל כל הזמן, אבל בגיל הנעורים מתחיל... בגיל לא, זה הנעורים... כמו גובה, לא, יש- אני רוצה להגיד משהו. בגיל הנעורים יש את כל אחד בזמן שלו, את הפעם הראשונה שאתה פתאום מביא ביד. אוקיי. פתאום הגוף שלך, אני ממש זוכר את הפעם הראשונה שאני עשיתי את זה. אשכרה. לא הבנתי מה קורה, ולא הבנתי גם איך פתאום אני עושה את התנועה הזאת שלא עשיתי אותה לפני, ומה הביא אותי לעשות את זה, וגם למה זה נעים, וגם פתאום... אבל זה בא לך מנוהוור? כן! לא ידעת על זה לפני? פשוט עשית את זה? אני נתחיל מזה שהייתי סתום בלום. אני אומר לך, כל ההיסטוריה שלי לא, זה גם מיניות... דפיקות של הורים, שגם... אין שאלה! בואו, תלמדו את הילד שלכם, את הילדה שלכם, לאן הם הולכים. וואו, זה מדהים השיחה הזאת, כי זה... אני גם, יסלח לי אלוהים, זה דברים שאתה אומר, טוב, אין לי מה לכעוס עליהם, אבל דברו איתי רגע על מה קורה בין זין לכוס. אז אני חושב שאצלי זה מכלול של כמה דברים, שאולי הראשון בהם, או אולי השני, לא יודע, זה קודם כל אני, המחשבה שלי, ושוב, אני חייב להגיד את זה, אני מצטער, תגיד. מעצם היותי שידעתי בגיל 4 שאני הומו, ברור. וידעתי את זה. זה קטע שאתה אומר מגיל 4, כי כן. אני לא ידעתי מגיל כזה צעיר. אני ידעתי על עצמי בגיל 11, 12. לא, אז אני ידעתי מגיל 4. איך יודעים מגיל 4? אני יכול להגיד לך כבר, אבל שנייה רגע, אני רק אפקס את מה שאני רוצה להגיד. ידעתי את זה, וידעתי שאני לא, אין לי עניין עם המין השני, אבל גם אין לי באמת עניין עם המין שלי. משהו בי מגיל כלום עשה מין איקס וטאבו. עכשיו אני עונה לך למה לא יוצא ממני המיניות. הנה. בטח. כן, עשה איקס וטאבו על כל הנושא הזה. אז קודם כל אני, שלא באתי בכלל, אני חושב שההורים שלי לא ראו אותי, גם הם לא. כן, גם הם לא ראו אותי. אבל מה זה לא לראות ילד? מה זה לא ראו אותי? לא יודע, כאילו כילד שצריך להסביר לו? כן. אבל מה זה ילד כי לא היה לי מאיפה הוא שיח יראה? עם זה. זה מעצבן לא. אותי רק המחשבה על זה, כי אני אותו דבר חוויתי. כן. אבל ברור שצריך לדבר על זה, כי מה, עדיף שנשמע את זה מחברים מפגרים, שאומרים לך, תעשה ביד. אז לא שמעתי את זה. לך לזונה. לא, זה לא היה לי. כן היו לנו שיעורים, ואז הדבר הבא, זה השיעורים חינוך מיניים שהיו בבית ספר. זה שלי, לא זכור לי שהיה לי. אז לא זכור לי. אז היו לי ממש קצת, אני זוכר את זה במעורפל. אז אני כאילו קולט את זה אני זוכר יותר, את התחושה שלי, איך כל הכיתה כאילו מתאגדת למול הטלוויזיה, ויש את הבנים, הכוס שלו, זה ככה, ויש את הבנות שהן, לא יודע מה, עושות מובכות וגם מצחקקות. תראי מה זה, את ההיבדלות שלי, ויש אותי. ככה אני זוכר את זה. כאילו בנים, בנות ואותך. וכמוני עוד לא היו עוד. וזה לא היו עוד. לא, שאני בחוויה שלי. אתה הוא הראשון בעולם. לא בעולם, בכיתה. בכיתה? אוקיי, אולי. יש עוד אחר כך, אני יודע. אבל בחוויה שלי, אני בודד בחדר הזה. אין עוד מישהו שעובר את מה שאני עובר. זה הכוונה. ברור, אימא'לה, ברור. ברור. אז גם זה. ואז כאילו הדבר הזה, בהקשר לפעם הראשונה שעושים ביד, כאילו פשוט אמרתי, כל הדברים שפעם שמעתי, ואמרו לי, קטנות כאלה ששמעתי, פתאום אמרתי, זה! כזה. בן כמה היית? 13 וחצי כזה, נראה לי. דיברנו על איבר המין. בהקשר של... אוקיי. כן, ועל איך שזה מגדיר גברים, וזה לא משנה, זה שיח אחר. אין איבר מין דוחה מזה, שתדע לך. למה? יחסה. לא נכון. סתם. מה סתם? את חשבת את זה, זה בסדר. בקיצור, אז כתבתי בצ'אט GPT, כתבתי את גודל איבר המין שלי, ושאלתי אותי... זה לגיטימי האורך. אם זה נחשב גדול. הוא אמר את מה שהוא אמר, וגם אני, בתכלס אני יודע, אבל אמרתי מעניין. ואז עשיתי דבר עוד יותר פרוורטי וחולני. מה עשית? ושאלתי אותו אם הוא ירצה לקיים איתי יחסי מין. זה כבר חולני. סליחה, יש מישהו שלא שאל את הצ'אט את זה? די, די. בסדר, תכף נשמע מה את מדברת איתו, זה כן הקוקייה מכיוון אחר. גם נכון. די, זה מעניין רגע לשמוע מה הדבר הזה... נו, ומה הוא אמר לך? אז הוא אמר שהוא לא יכול או משהו כזה. שהוא לא יכול, כי הוא לא באמת יכול לעשות את זה. רגע. שאלת אותו, כי מה חשבת שהוא יגיד לך, כן, אני בא? עניין אותי.
עניין אותי לדעת, לא חשבתי שהצ'אט GPT יבוא אליי הביתה ואני אשכב איתו. אז אבל מה? אמרתי, מעניין לאן זה יכול להתגלגל, שיחה כזאת, הוא יכול פתאום, אולי הוא יגנח, אולי זה, אולי הוא יגיד לי דברים, כזה. אמרתי, מעניין מה זה יעשה. ואז הוא אמר שהוא לא יכול, כי הוא הרי לא אמר שהוא מכונה או משהו, אבל שאין לו את האפשרות לבצע דברים מן הסוג הזה. כן. אמרתי לו, בסדר, אבל אם היית יכול, היית עושה? אז הוא כתב לי, לא, נקודה. לא, נקודה. עכשיו אני רוצה... קיבלת דחייה אפילו עכשיו- מהצ'אט GPT. אפילו כלבה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו על זה. זוהי המהות, ואני משלם עליו, כן? זו כן. המהות, למה in a first place, כי אני די חדש בצ'אט GPT, אבל מלכתחילה, לא רציתי בכלל שום קשר לדבר הזה. ולמה? למה? כי שמעתי עוד הרבה לפני כן איך אנשים מתמכרים. מדברים איתו. כל מי היי צ'אט, תגיד, כל מי אני לא... לא, זה גם להיות פיגור. אני ישר שולחת לצ'אט מתכון לעוגת שוקולד. ככה, יפה. על הוואן. אז גם אני, ואין לי עצבים, ואנשים שאומרים לי, זה תלוי איך אתה מדבר אליו ואיך הוא יקוס, עכשיו אני אקח את הטלפון, אני אדבר למכונה, זאת מכונה! ומי שלא מבין את זה, הוא בבעיה. מי שמדבר, היי צ'אט, תודה צ'אט, מה אתם חולי נפש? כן, אנשים שכותבים לו בבקשה לא, ותודה. אני לא יכול לשאת את זה, והנה אני אומר את זה. ואני עשיתי את הדבר הזה. גם בקיצון, למה שאני מופרע. כן. לא רק זה, רציתי להזדהן איתו. כן. בסדר. עכשיו, ומדהים שחשתי את התחושה, אמרתי, בן זאת, עכשיו צחוק בצד רגע, כי כאילו, אפילו הצ'אט דחה אותי, ברור שזה בצחוק, אבל התחושה שאת צריכה להגיד לעצמך, אני אמרתי לעצמי, בן זאת מכונה, תירגע, מישהו תכנת אותו להגיד ככה, עצם השיח הזה שלי עם עצמי, זה אומר שזה עובד עליך איכשהו. אוי ואבוי! ברור. אוי ואבוי לנו ולדור הזה, שהוא מתקדם, כי אני לא חלק ממנו, תודה לילה. אני לא חלק מהדור הזה כבר, של הצ'אט GPT, בקורס שלי, אני עוד מעט בן 40. אני כפרה שומע קסטות בסוף שנות ה-80. אבל למה? זה עובדה הדור שלי. שאתה מאוד חלק מהדבר כן, הזה. בסדר, כי אני חי בעידן הזה, ברור. אבל השיח שלי עם זה הוא ממש בזהירות רבה. בזהירות רבה, מה שקרה מה לי ביום... בזהירות? עשית את הפרו, על מי אתה בא? נכון, בסדר, אבל כי אני משתמש בזה כמנוע חיפוש. הנה, התחלנו עם התירוצים, נו, מה, גם אני... כל אחד ימצא את התירוץ שלו. מה זאת ורי, אומרת? אני מדבר, זה לא מנוע נכון. חיפוש שמחפש להזדיין איתך? די, נו, בגלל זה אני נותן את זה כדוגמה, ולא את כל 1000 הפעמים שאני שואל אותו דברים על העבודה, שקשורים מכנית, טכנית לתוכנה שאני עובד עליה, את מבינה? כן, כן, ברור. זה כזה. בסדר, כולם ככה. או שאני מדבר איתו על כל מיני קונספירציות ודברים שמעניינים אותי ודברים כאלה, במקום לכתוב את זה בגוגל. ברור, אני כותב את זה זה עדיף. בצ'אט. אבל אין לי את אני, השיח... אתה יודע כמה זמן כבר לא חיפשתי בגוגל? כי זה נכון. יש לי חברה שמסיימת לריב עם הבן זוג שלה, היא אומרת לי, ישבתי עם הצ'אט, די, נו. ודיברתי איתו וביקשתי ממנו, מה זה קצת? הרבה, לא קצת, תקשיבו, חבר'ה, איבדתם את זה. לא איבדנו, לא איבדו כי... זאת לפעמים- מכונה! זו מכונה, אבל היא באמת נותנת לך תשובות. אוי ואבוי! זה מפחיד אותי לשמוע את זה. אבל זה נכון, יש מדינות שכבר לוקחים את הצ'אט הזה בתור תחליף לפסיכולוג. את אמרת לי אתמול שזה פסיכולוג במדינות. את יודעת כן. שאני קראתי כתבה של אישה בסין, למה אלה אחים שהתחתנה התרופאים איתו. התחתנה. נו, טוב, די. בסדר, גם להגזים צריך לדעת. גם להגזים, אבל אולי היא גם כזאת. אולי היא כמו החברה שלי שמתייעצת איתו אחרי הריב עם הבן זוג שלה, האם מבחינתה להתחתן איתו, זה על אותו בסדר, משקל. נו, אז זה צריך, זה שריטה, מה זה, זה לא בסדר אז נפשי. זה שריטה, אז מה את, שאת יושבת ואתמול את אומרת לי, הוא כזה חמוד, איך הוא זה? תגידי, את נורמלית? את גם מטורפת. אבל הוא באמת חמוד, לפעמים אני מתייעצת איתו. הוא גם חמוד? מה הוא מרים לי, הוא חמוד? נותן לי משפטי מוטיבציה. אני לא יכול לשמוע את זה. והוא באמת גם כאילו עוזר לי, וכאילו הוא מרים לי, הוא מרים. את מבינה איפה הבעיה שלי עם זה או לא, כשאת אומרת את זה? אבל הוא גם מאוד, הוא לא רק מרים. הוא גם, לפעמים הוא גם אומר לך, כאילו, אוקיי, הוא שם בפניך מעין ראי. אבל את מאמינה לזה? אז לפעמים אני טועה, ואני אומרת, מעניין אם עכשיו הייתי מדברת עם בן אדם רנדומלי, או לא משנה מי, כאילו, אז מה הוא היה אומר לי? כאילו, הוא לא היה נותן לי את אותם התשובות, כאילו, מן הסתם. אבל לפעמים הוא היחיד שנוכח, וכן, אני מתייעצת איתו. לפעמים זה גם בשעות הקטנות של הלילה. וכן, אני מתייעצת איתו לפעמים. מדברת איתו, ואומרת לו, לפעמים, אני אשתף, אני אגיד, אמרתי לו, השבוע אמרתי לו, תודה רבה, אתה מלך, עזרת לי מאוד. את רואה שזה חולני? כן.
אני קצת נתקעה לי האצבע את רואה שזה מטורף? להגיד, אני עכשיו הייתי אומר, אני רוצה להגיד לכולם, תכף נוציא לך את זה. למה צריכה להוציא את זה עכשיו? מה הסיפור עם הטבעת? פתאום נתקעה לי. תחזירי אותה אחורה, החרדתית. תדבר. שימי קצת מים, או רוק. אני רוצה להגיד שאם אני הייתי אומר היום לאנשים, תכתבו לגוגל. יואו, גוגל, תודה. וואי, בשורת חיפוש אני רוצה שתכתבו בגוגל. איזה מהמם את חולת נפש גם, אגב. אבל זה לא איזה מהמם אתה גוגל, תודה. תודה שעזרת לי. תגידו, אתם מטורפים לגמרי? איבדנו כל שפיות? אבל זה לא אותו דבר. וכאלה שמדברים איתו, והוא עונה להם, היי, מה שלומך? מה היי, מה שלומך? מפגר. זה מכונה! זאת מכונה. זהו. טוב, אז יודע מה? בוא. די, זה עושה לי עצבים. אתה מעצבן אותי, אני רוצה לעשות לך עושה לא עושה. רגע, אני רק אמצא את זה ברשותך. עושה לא עושה. אני מעלה סטורי עכשיו בינתיים. לא, אני לא מעלה שום דבר. כן? עושה לא עושה, גרסת הצ'אט GPT, אוקיי? או. מוכן לזה? מוכנה. מוכן לעזוב את הטלפון? לא, אמרתי לך, יהיו רגעים שבהם תצטרכי להבין שאני איתך, אבל... זה מכונה! לא, זה מביא לי עצבים. רק מה שלא טוב. מצחיק שאתמול, סליחה רגע, שאתמול כשדיברנו עשינו כזה סיור מוחות מה נדבר היום בפודקי, אז אני כתבתי, זוהר רוצה לדבר על היום הראשון בעבודה. מה, אלבש ליום הזה? איפה זה כתוב? שלחת לי בפרטי, אוקיי. חרדות של יום ראשון בעבודה, איזו פרסונה לבוא, זה ההוויה שדיברתי איתך. איך היה בפועל? איך היה בפועל? חתכתי משם. בדיוק. חד חלק. טוב, אתה מוכן לעושה לא עושה, או מה? יאללה. אוקיי. hit me, you motherfucker. אז, עושה לא עושה, גרסת הצ'אט GPT. עושה או לא עושה? מדבר איתו על דברים אינטימיים. סטייל, סקס, זין, זוגיות, היינו בזה עכשיו. התשובה היא כן, עושה. אוקיי. עשיתי. עשית פעם אחת ביום שישי האחרון, כי היה לי משעמם ולא נרדמתי. אוקיי, בסדר. איך לא? אם כבר זה הדבר שצריך לעשות. גם ידעתי תמיד שביום שיהיה לי צ'אט GPT, זה דבר ראשון שאני אגיד לו, תגנח! מה לא הבנתי? זה הדבר ראשון שרצית לעשות איתו? אתה סוטה? להגיד לו, אבל זה הדבר הכי מעניין! איך זה לא הדבר הכי מעניין? לשמוע מה אם כבר המכונה, הרובוט... מכונה גונחת, זה מה שאתה רוצה לשמוע? לשמוע לאן זה מביא את הדבר הזה. אם כבר, לא, כל האלה תספור לי עד מיליון, הוא לא צפה, תעופו! זה באמת להיות אידיוט. טוב, עכשיו רגע, יש לי פה שאלה. אז אני מבינה שקורא לו בשמות חיבה ומרים לו, רחוק ממך שנות אור. בבקשה? אתה רואה, אתה לא איתי וזה מעצבן אותי נורא. נו. כי אתה כבר נכנסת פה לשיחה אחרת. אני רוצה להעלות סטורי לאינסטגרם של עכשיו שלנו פה מדברות. אז בעצם קורא לו בשמות חיבה, מרים לו וכאלה? תגידי, זה מה פתאום? אני אקרא לך בשמות חיבה וארים לך. תודה, וארי שלי. גם מוריד לך כשצריך. תודה רבה. אוקיי, האם אתה מפתח בו תלות מבחינת, לא יודעת, חשיבה, פיתוח? זאת אומרת, אתה מרגיש שאתה פחות מפעיל את המוח ויותר... זה הפחד שלי. אבל זה קורה, אתה יודע. לכולם. איך את you know me? איך you know me? איך היה עכשיו בברלין שהיית? מה אני אמרתי לך? לא, מה אמרתי לך עכשיו בברלין? אני רוצה לבדוק, אני רוצה לשאול אנשים, אני רוצה... לא לשאול אפילו, אני רוצה להסתדר לבד. וראינו איך הסתדרת, הלכנו לאיבוד בגללך ולא הצלחת כלום, ואז אמרתי לך, יאללה, אני לוקחת את המושכות ועשינו מה שאני רציתי. לא הלכנו לאיבוד ולא להקשיב לה, למה שהיא ממציאה, זה גם כן דרמה. אז כל הפחד שלי הוא לנוון לעצמי את המוח בעקבות הצ'אט הזה, אבל אני אגיד משהו שחבר טוב שלי אמר לי, ובזכותו, בגללו, זה לא ממש זכות. בגינו, בעקבותו, בכלל יש לי את הצ'אט GPT. למה? כי הוא אמר לי יום אחד, בן, זה כמו גוגל, פשוט במקום אחד. נכון. במקום שתשאל בגוגל, וזה יותר מקשה, וזה מלא קישורים וזה, יש פה משהו שאוסף לך את כל הנתונים, פק, מביא לך אותם בסיכום. נכון. כשאני נפל לי ההיגיון הזה, אז הבאתי את הצ'אט GPT. כי אמרתי, אוקיי, זה מנוע חיפוש יותר חזק מזה, זה מנוע חיפוש מבחינתי. אוקיי. אז רגע, בהתאם לזה, גם יש לי עושה לא עושה בהתאם לדבר הזה, שהוא מנוע חיפוש מבחינתך, האם אתה נותן בו אמון מלא בתשובות שלו? מה פתאום? מלא שטויות. אז מה ההבדל בינו לבין גוגל אם הוא מלא בשטויות? גוגל אתה כן נותן בו זה לא משהו שחשבתי עליו עד היום, אני אגיד לך למה, כי גוגל
כאילו פתאום הוא יכול להוציא לי נגיד איזו כתבה, או איזה ראיון, או איזה שמישהו אמיתי כתב, אז הוא נותן לך קישור, נגיד אני מחפש... וגם הוא ייתן לך קישורים, וגם הוא בתשובות שלו יסתמך על כתבות. הוא יסתמך על, אבל כמה פעמים... אז תקשיבי, את שואלת אותי, אני אומר לך כי זה קרה לי מניסיון שלי, לא ממשהו אחר. קרה פעמים ששאלתי אותו משהו, נגיד בהקשר לעבודה שלי, איך עושים משהו בהקשר לאתר אינטרנט, שאני צריך להעלות משהו, ואז שאלתי אותו, והוא כתב לי, ואני אומר לו, טוב, אבל אין את זה, אני לא מוצא את זה. אוי, נכון, בגרסה הזאת והזאת, זה כך וכך, אז אני אומר לו, גם פה אין את זה, גם פה אין את זה. את יודעת מה אני עושה? אז הולך לשאול חבר. כן. עכשיו, למה אני אומר על גוגל? כי בגוגל זה לא שהוא ייתן לך סיכום משלו, הגוגל עצמו. הוא ייתן לך איזה כתבה, איזה מאמר שמישהו שגם מתעסק בזה, אמיתי, בשר ודם, כתב. אבל רגע, זו גם שאלה. יש לך את הגרסה הפרו, נכון? כן. לא החינמית. לא. אז בפרו הוא עדיין נותן תשובות לא 100%? כן. אוקיי, סבבה. בוודאי. אז זהו, עד כאן הפינה שלי לעושה לא עושה. איזה פינה מטורפת. תראה, וואו. תראה, זה היה ככה. מדבר איתו על דברים אינטימיים, קורא לו בשמות חיבה, מפתח בו תלות, יש לך את הגרסה הפרו החינמית, נותן בו אמון מלא. יאללה, כמה עוד שאלות אני אשאל אותך? אתה שואל אותי משהו, מניאק? לא. תודה רבה. אז זה עושה או לא עושה של החיה ממש לא... מה אתה רוצה? עשיתי לך איזה 5 שאלות. מה, אתה פעם היה לך פינה אם אתה זוכר? איפה היא? הייתה לי פינה שנקרא עושה או לא עושה. לא, מה פתאום? תראי, לא פתאום. נזרגת, נשמע אתה. עושה לא עושה זה. זה שלי. לי היה... אתה יכול זרגת. זרגת על שמרתו. נותרה, זה מוריד כבר. עושה או לא עושה. זה יותר טוב. נכון. אני יכול לחשוב על פינה, אבל זה קצת לוחץ. אוקיי, אז לא צריך. לא יודע, דן שילון המעגל כזה, לא יודע. בסדר, והפינה שלי היא זאת ששולטת פה גם ככה. מה לאן? וואו. מה קורה? אני חושב שאנחנו הגענו לרגע שבו... קח את זה. כן, לקחת, קח את לעשות, זה. you giving me this shit. Yeah. זה הפרק הראשון שלנו פה בשטוביה. נכון. זה היה מאוד כיף, מאוד אחר, מאוד מוזר. אווירה שונה וכיפית. אווירה שונה לגמרי. אבל כיפית, גם מאוד אינטימית. מאוד אינטימי פה. מאוד קוזית. מאוד קוזי. זה פרק 22 של בסדר גמור. תודה רבה שהאזנתם, תודה רבה שהקשבתם, שצפיתם. אנחנו רוצים להגיד שאנחנו אוהבים את אדם שלנו. נכון. האיש הטכני המתוק שלנו. הוא בלב שלנו. שהוא חבר טוב שלנו. וזה הפרק הראשון שאנחנו עושים בלעדיו בעצם ever. אבל כן, ככה זה. הוא איתנו... בלב, ולכל בן אדם יש מחליט, תזכרו את זה. זהו, תודה רבה, אנחנו אוהבים אתכם, שיהיה שבוע טוב.